או דרך פעילויות, דרך סדנאות, שאחת מהן היא, אני רוצה להקדיש את זה לאבא שלי, חובב הז'אנר, סדנת הכנת חמוצים. נהה. כן, תגידו בוקר טוב לאמיתי הדרי, שותף באקו פריקו, מנהל בעמותת רובין פוד. איזה מגניב, רובין פוד. רובין פוד. מה נשמע? שלום. תודה רבה שהגעת אלינו, אמיתי. תודה רבה שהזמנתם. ספר טיפה על המקורות, על הרקע של הדברים. אז באמת אני חלק מאקו פריקו ורובין פוד. אקו פריקו זה ארגון שמתעסק בחיבורים בין אנשים ובין אנשים לסביבה, בצורה חווייתית, משלב קהילה, סביבה וחינוך. רובין פוד זה עמותה שפועלת כבר מעל 10 שנים, מספרת את הסיפור של בזבוז ואובדן המזון בישראל בדרך מאירת עיניים, וזה באמת הנקודת חיבור שלנו לאגודה לאקולוגיה, שהאגודה לאקולוגיה זה ארגון מדהים שפועל כבר מעל 50 שנה. באמת ב7 שנים האחרונות הם מנגישים מדע בגובה העיניים, בצורה חווייתית, ובעצם הם מייצרים איזשהו גשר בין הקהילה המדעית לבין התושבים והאזרחים. באמת בעוד שבוע, ב-31/5 עד ה-5/6, יש את שבוע המדע והסביבה, וכחלק משבוע המדע והסביבה יש סדנאות בכל הארץ, ממש מהנגב המערבי ועד גליל עליון, ובגלל זה ככה הבאתי לפה את הריח של האמבה, כדי שתתבשמו לכם יחד איתנו. כן, אנחנו הולכים... בדיוק, שתתבשמו לכם יחד איתנו. שלא נחמיץ. שלא נחמיצו, באמת, אתם חשוב מאוד. איך זה אקולוגי? זאת אומרת, איך זה מתקשר? אז באמת, הרבה מהמזון, פה ספציפית לא, אבל הרבה מהמזון שאנחנו מביאים לסדנאות ספציפיות, זה באמת ממזון מוצל. שליש מהמזון בישראל מתבזבז כל שנה ונזרק לפח, מושלך. ובאמת זה דרכי שימור מזון, בשביל שאנשים יוכלו לדעת איך לטפל במזון שלהם, גם לאכול בריא יותר, גם... ובאמת חלק מזה הבאנו... אחת מהסדנאות זה באמת הסדנה של ההחמצה, יש עוד מגוון של סדנאות, זה באמת בתחום המזון. הבאתי לכם פה כמה צנצנות, שבשביל שאבא יהיה גאה, זה חשוב. זה נהיה מאוד טרנדי היום. זה באמת נהיה מאוד טרנדי, זה באמת דבר מהמם, שיחד עם זה שמדברים על נפרדות, ובאמת הרבה... רוב האנשים פה לא מסכימים על שום דבר במדינתנו היקרה והאהובה. יחד עם זאת, את הסדנאות האלה של התססה זה משהו שאנחנו מגיעים מחברות ועד ארגונים, מבתי ספר ועד פסטיבלים של מוזיקה, ממש פונה לאוכלוסיות מגוונות, ובאמת הבאתי לפה את התבלינים ואת הירקות שנוכל לעשות באמת כמה צנצנות. זה דבר יחסית פשוט. זה דבר מאוד פשוט, הוא קורה כבר אלפי שנים, אנשים מאוד חוששים מזה, יש הרבה מאוד תיאוריות קונספירציות חמורות על איך לשים גזר בתוך צנצנת. מה זאת אומרת? גם על זה אין הסכמות במדינה. גם על זה אין הסכמות לגמרי. מה, לאורך או לרוחב? או ראשון או אחרון? לפעמים אני שומע שצריך לשים סודה בפנים, אבקת אפייה, באמת יש כל מיני דברים מאוד הזויים ששמעתי לאורך הדרך בסדנאות ובאנשים היקרים שאני פוגש במהלך הסדנאות האלה. זהו, אפשר להתנסות בזה. יש באמת עוד סדנה ועוד פעילויות שאנחנו עושים לאירועים והפקות תוכן לאירוע הזה של שבוע המדע והסביבה. אם זה סביב אקו-פאן, שזה באמת משלב את האופניים שעוד מעט אנחנו נפגוש, ואתם הולכים לפדל. בוא תיתן לנו למלא איזה צנצנת, יאללה, בוא נמלא לנו איזה... ובולט פרוף. יאללה, מהר. אז בואו, תמלאו לכם באמת... ממיטב החמוצייה. בדיוק, אבל תנסו ככה שיהיה אסתטי, באמת אוכל זה דבר מהיר עיניים ויפה, אנחנו רוצים... קודם אלה, עכשיו. יפה מאוד. אתה יכול כבר לשים, בגדול אני עושה תמיסת מלח, אבל פה כבר אני יודע את כמות המים, אתה יכול לשים 1.5 כפית של מלח. 1.5 כפית מלח, ככה, כפית. בדיוק. וזה חצי. בדיוק. יאללה, שימו קצת מהקולורבי, מצוין, יש שם ג'ינג'ר אפילו, איזה טוויסט. יפה מאוד, איזה שנצ'ום ככה, שלא יחסר. בכל זאת רומניה. לגמרי. והשמיר. שמיר, זה הרומנים האמיתיים, בדיוק. לדחוס הכל. רוב האנשים שמגיעים הם ממוצא רומני? האמת שזה באמת מגוון, כל המוצאים, כל באמת אוכלוסיות מאוד מגוונות. קרוב אפשר למעלה כדי שידחוס. נכון. איזה כפית של אמבה ככה, באמת אם כבר הגענו לפה עם הריח, אז באמת בוא נשים איזה כפית של אמבה. אני מרגיש שאני פרשן כדורגל של חמוצים, זה נחמד דווקא. איך הוא שם את האמבה? איך הוא שם את האמבה בסיבוב, יפה מאוד. מה עוד? הדבר הבא זה מים, שאני רואה שאנחנו לא נשים פה מים על השולחן. יש כל מיני... יאללה, תני בראש, כן, שפכי זה קצת מים, מצוין. תגיד, במכוון לא הבאת מלפפונים? כי כאילו מלפפון חמוד... יפה מאוד, מלפפונים זה באמת אחד מהירקות היחידים שאני לא מחמיץ, מהסיבה הפשוטה שאני רוצה לדרבן אנשים להשתמש במה שכבר קיים אצלם. מלפפונים, כדי שהם יצאו טוב, גם צריך לשים חומץ, שזה הופך את ההתססה להחמצה, שזה קצת פחות בריא, עדיין טעים.
וגם הם צריכים להיות מאוד מאוד פרש כדי שהם יצאו קראנצ'ים, ואני חשוב לי שהאוכל שאני אוכל יהיה מדהים. אחרת הם סאגי. בדיוק, אנחנו פחות שמתי כאילו כמה שהיה בכוס, אז צריך עוד? צריך למלא את הכל? צריך עוד. תביא רגע. יאללה, עוד כוס. לא נשתה היום, הכל הולך. הכל טוב, אנחנו חושבים על עצמנו של העתיד, הנה בוא קח פה עוד כוס. הנה, מצוין. כמעט עד הסוף, ממש עד הסוף, סוף סוף? סוף סוף מה עם סוף. חומץ, משהו, לא צריך? אנחנו לא שמים חומץ, אנחנו עושים... רק מים? כן, אנחנו עושים את זה לקטי, באמת עם מלח. שמת מצו, ארבע. יען שיחסה, אלוף. כן. עכשיו בוא תכסה את זה בבקשה, תסגור לנו. ונתראה עוד כמה זמן? עוד שבוע נתראה, עוד 5 ימים שבוע. ביומיים הראשונים, ב3 ימים הראשונים כל יום צריך לפתוח את זה שנייה שהתסיסה תצא, שהגזים יצאו. ובאמת אחרי 3 ימים פשוט להשאיר את זה סגור, במקום שהוא מואר, לא חייב להיות חשוף לשמש. ובאמת עוד שבוע כבר ביום ראשון, אפילו אולי בשישי, אם באמת יהיה שבוע חם, החמוצים יצאו מוכנים וטעימים. כן, שלא יכניסו בטעות למקרר בזמן הזה. לא לשים במקרר כמובן, ובלי דאבל דיפינג, אוקיי? זה באמת אחד מהעברות החמורות. כמה סטרילי זה אני צריך יודעת להיות? כי אבא שלי מחמיץ כל שבוע. אז מבחינת סטריליות, יש איזשהו דבר מעניין שאם אנחנו בעצמנו מכינים את החמוצים, הם אפילו יותר בריאים עבורנו, כי יש פה בסוף סביבת חיידקים שהיא מאוד בריאה, שנמצאת אצלנו בקיבה. אז הסטריליות, תמיד שעובדים עם אוכל זה סטרילי, כמובן בתנאי אולפן אנחנו בתנאי אולפן, אבל בחיים האמיתיים זה קצת שונה. זה לא צריך מים רתוחים, או איזה משהו. לא, מים מהברז, צריך לפני. כי זה פשוט יושב הרבה זמן במים, אז שאלה אם זה מגדל דברים. זה לא מגדל, זה סביבה לחיידקים מאוד טובים שנמצאים אצלנו גם בקיבה, זה פרוביוטי. אם מישהו לא מרגיש טוב, או מישהו עכשיו לוקח אנטיביוטיקה, ישר הוא מקבל ממני צנצנת חמוצים, ככה לאזן את החיידקים. תרצה שנפדל? בוא תראה לי מה קורה בזה. יאללה, אז מצוין. בלימוזינה? בלימוזינה, בדיוק. זה גם חלק מהשבוע המדע הזה? זה חלק מהשבוע המדע והסביבה, באמת האופניים האלה הן עשויות מחומרים בשימוש חוזר, מגלגלי סקטבורד שלי מגיל 15 ועוד. לא רואים במצלמה, אבל בצד שלנו יש גם דיסקים. יש גם דיסקים. רואים במצלמה? מצוין. אז באמת האופניים האלה מגיעות כחלק מאירוע שאנחנו מגיעים איתנו עם משחקייה שלמה שעשויה מחומרים בשימוש חוזר. כל הרעיון זה להנגיש כמה שיותר מדע, סביבה, קיימות וחיבורים בין האנשים, בגובה העיניים בצורה חווייתית וחיובית. אתה נותן פידול? אז יש פה בלנדר. כאילו אני נותן פידול. יש פה בלנדר, נכון? יפה מאוד, אבל אתה חייב עם חיוך, בסדר? זה שלא יצא לנו חמוץ. יפה, חמוצים סיימנו. תן בראש. וואו. יפה מאוד, תן בראש. יפה מאוד. עובד. עובד. אני אומרת האופציה. נהדר. יפה, תן עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. הופה. זה ממש שייק. זה ממש שייק. בום, פיקס. תודה רבה. איזה כיף. יפה מאוד. עבדת קשה בשביל השייק שלך. לגמרי, גם שרף קלוריות, גם עושים קלוריות. זה הפרסום שלכם, אנא גשו וחפשו מידע. מוזמנים, יש באתר באמת את כל היישובים, כל השמות של הסדנאות, הכל ממש במסודר. יפה מאוד, תודה עמיתי, תודה רבה לך. נמתין בסבלנות, זה גם שיעור בסבלנות. זה תמיד חשוב. ממש ככה. טוב, עניין אחר, גם שקשור